אז מי אוהב את החיים הטובים כמוני? בלי בוס על הראש, בלי לקום מוקדם לעבודה, בלי להיות כל הזמן בלחץ על משכנתה, שכר דירה, אוכל. לחיות בשעות שלך, לבנות את העסק שלך, להרגיש מה זה לעשות משהו שהוא יצירה שלך, בזמנים הוא בכיף, הוא בתנאים שלך, ולראות את החשבון בנק עולה ועולה ועולה. אני מדברת פה על $1000 בחודש, כן? אתם יכולים להשאיר את האימייל בלינק הבא שאני אתן לכם, ואני מיד מעבירה $100 לחשבון שלכם. כן, זה לא בדיחה. יש הזדמנויות שפשוט צריך לראות ולקחת. יש כל כך הרבה שטויות באינטרנט, אבל עם Power Network זה חברה שפשוט לא כדאי לפספס אותה, כי זו הזדמנות שלכם לצאת ובגדול. אז תשאירו את הפרטים שלכם פה, את האימייל שלכם, וניפגש בצד השני. ביי ביי.